יו תנו לי לספר לכם את הסיפור של רוני התנהגה כמו כולם אבל ראו בה את השוני לא, לא ילדה רגילה בסך הכל רוצה לראות אור בקצה המנהרה מגיל קטן האוכל לא שיחק אצלה תפקיד כי כל מה שנכנס לפה שלה בסוף נגמר בקי קוראים לזה בולמיה מחלה שאין לה סוף וכשרע אז היא חושבת איך את הבעיות לחתוך מתי יגיע כבר הסוף חם לשים בקיץ קפוצ'ון רק שלא יראו סימן והדם שזורם לה על היד היא לא יודעת שתזוזה לא נכונה וזה נגמר היא לא יודעת, לא רואה ולא שומעת היא נועלת את הדלת של החדר ודומעת היא נקרעת כמו החתכים זה עוד מעט נגמר, נשארו כמה מילים הסוף כזה ברור, יש תפנית בעלילה היום רוני כבר נהייתה ילדה גדולה התגברה על המחלה ושינתה את החיים רוצה להעביר את הסיפור שלה לאחרים אני רוצה לעבור לסיפור הבא של אור מכל הסיפורים שקיבלנו זה למה לקחנו את שלו קוראים לו אור מוזר שהחיים שלו בחושך הוא איבד את ההורים לפני 5 שנים בערך גר אצל הדודים ואין לאן לברוח כשהדוד שלו מפוצץ אותו ולא נשאר לו כוח בבית ספר המוזר של השכבה אוכל בשירותים כי שם אף אחד לא יגרע